שמי אייל כהן ואני הילר מרפא באמצעות כפות הידיים והכותב והמוציא לאור של סדרת הספרים דברים שלא תשמע מהרופא שלך. הרופא אמר שחייבים ניתוח. האם באמת חייבים ניתוח? הרופא אמר שחייבים להשתיל איבר. האם באמת חייבים להשתיל איבר? אם תשאל רופא שני או רופא שלישי, יכול להיות שתקבל תשובה אחרת, יכול להיות שתקבל חוות דעת שונה. אז אני אגיד לכם מה, בדרך כלל, אם הרופא אמר שחייבים ניתוח או חייבים השתלה, מבחינת הרופא חייבים ניתוח או השתלה. זה מה שהוא יודע, זה מה שהוא למד, זה מה שהוא צריך לעשות לפי הידע שלו. אם תשאל רופא שני ורופא שלישי, סביר להניח שתקבל את אותה פרוגנוזה, את אותה בעצם גישה במילים אחרות. לא תמיד זאת המציאות, בהרבה מקרים אפשר לתקן, בהרבה מקרים אפשר לרפא, בדרכים שונות מהדרכים של הרפואה. בסרטון וידאו שאתם הולכים לראות עכשיו, אתם תשמעו בעצם שני הודעות וואטסאפ של מישהי שטיפלתי בה בעבר, והיא הזמינה אותי לטפל בדוד שלה, שבעצם לקח כדורים במרשם רופא נגד פטרת בציפורניים, והכדורים הרסו לו את הכבד. הוא היה מאושפז בטיפול נמרץ בהדסה בירושלים. אני הוזמנתי לטפל בו בטיפול נמרץ, הרופאים המליצו על ניתוח השתלת כבד, כבד היה הרוס, ואחרי שני טיפולים בטיפול נמרץ בהדסה שחררו אותו כבר הביתה, ובבית עשינו עוד משהו כמו 10 טיפולים, והוא יצא לחלוטין מכלל סכנה. זאת אומרת, הוא הפסיק לקבל תרופות לגמרי, הכבד חזר לתפקוד מלא, ואתם תשמעו את שני הודעות הוואטסאפ, אחת שהייתה אחרי טיפול אחד שהייתי בבית החולים, וההודעה השנייה אחרי שסיימנו את הטיפולים, ותוכלו לשקול בעצמכם. אני מציע לכל אדם שרוצה להימנע מטיפולים פולשניים ומנכות ומתלות בתרופות ובהידרדרות של מצב בריאותי, תמיד להיות עם ראש פתוח ותמיד לבדוק עוד דרכים. יש דרכים שונות וחשוב לפתוח את הראש ולהיות מודע לאפשרויות אחרות גם כן. אז הנה, אנחנו ניגשים. שימו לב. ההודעה הראשונה, כפי שאמרתי לכם, אחרי טיפול אחד שנעשה בבית חולים הדסה בטיפול נמרץ. הייתי שם שעתיים, הגעתי לטפל בו, היה לו פצע לחץ בגב, בישבן. הוא היה חסר יכולת תנועה, כמעט לא יכול היה לדבר, ממש חסר חיים. וכמו שאמרתי, אחרי שני טיפולים בהדסה הוא כבר שוחרר הביתה, ושם עשינו את סדרת טיפולים, ותשמעו את השיחות, ותבינו בעצמכם עד כמה שהגוף מסוגל לרפא את עצמו, בדרכים שאנחנו לא תמיד מבינים. בטופס ההפניה לאשפוז שאנחנו רואים כרגע בסרטון של בית החולים הדסה, מדובר על הבחנה ופרטים רפואיים, צנתור ימני ושמאלי אלקטיבי לקראת השתלת כבד, התאריך הוא 24 לנובמבר 2019. איילי, באו הרופאים לפני איזה 10 דקות, רבע שעה, הבן שלו התקשר אליי בדרך, אמרו לאשתו שהם שמים אותו בתעדוף גבוה להשתלה, שאין מנוס. אז אמרתי לו, תשמע, אייל יבוא היום, יבוא כמה שצריך, בוא ניתן לזה. בינתיים אין כבד מוכן בשבילו, ויש לפניו בתור, והוא לא מחובר חלילה למכשירים. אז בכל מקרה אמרתי לו, בוא נראה, ניתן לאייל צ'אנס, יכול להיות שמחר ההחלטה שלהם תשתנה, מחרתיים, בוא נראה. אתה רואה, עושים את המאמץ. הוא אומר לי, כן, אני רוצה שאייל ימשיך להגיע, ואם יש אפילו סיכוי קטן שהוא יעזור, שיבוא. אחרי חודש וחצי אתם רואים כבר את המצב שונה לגמרי. מאיר כבר פעיל, כבר רוכב על אופני כושר, עושה כושר, עולה ויורד במדרגות, והכבד למעשה, כמו שתשמעו בהודעת וואטסאפ הבאה, חזר לתפקוד מלא. היי ילוש, מה נשמע? רציתי שתדע שמאיר חזר לאיתנו לגמרי, הכבד שלו בתפקוד של 100%, כאילו כל התוצאות בדיקות מגיעות נורמה לחלוטין, אין שום דבר שמעיד על בעיה בכבד, והורידו לו את כל התרופות, גמרנו, כבר לא לוקח כלום, גם הגירוד הזה שהיה לו באור נעלם, ופשוט חזר לתפקוד, זהו, נשמע שמח, מבסוט. אמרתי לו, ביקשתי שיתקשר אליך, הוא טיפוס כזה בישן, ראית? אבל בגדול, בן אדם כאילו לא היה לו כלום. אז זהו, חשבתי שתשמח לשמוע. מה שראיתם בסרטון הזה הוא מקרה אחד מתוך מאות מקרים שאני כהילר, כמטפל ומרפא,
חווה בקרוב ל-25 שנה של התנסויות, בטיפולים, בכל מיני מצבים. בין אם מדובר בכאבים, בין אם מדובר במחלות, בדלקות למיניהן, כמעט כל בעיה, מדורבן ועד סרטן אני מגדיר את זה. לגוף יש יכולות ריפוי שאנחנו לא מסוגלים אפילו לדמיין אותן. ואם אנחנו רק נותנים לו את התמיכה הנכונה, בעצם אנחנו רואים ניסים, פשוט קורים בלי שיכולנו לחשוב לפני כן שמשהו כזה יכול היה לקרות. אם אתם מעוניינים לדעת עוד וככה לראות עוד לפחות מהחוויות שלי בתחום הריפוי, אתם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט שלי, eyalcohen.com. הוא נקרא העידן החדש של אייל כהן, אם תחפשו בגוגל תגיעו אליו מיד. יש בו הרבה מאוד עדויות, הרבה מאוד טיפים בריאותיים, הרבה מאוד מידע, תקצירים של הספרים שכתבתי, דברים שלא תשמע מהרופא שלך. בקרוב יעלה אליו גם הספר הריפוי המוחלט של מחלות החניכיים, מלא, תוכלו להוריד את הספר, לקרוא אותו ולרפא את עצמכם מדלקת חניכיים, מנסיגת חניכיים, בלי שום עזרה רפואית, בלי שום טיפול פולשני, בלי תרופות, בלי שום דבר שיש לו עלות כלשהי אפילו. ואני מקווה שאנחנו ביחד נצליח לשנות את העולם ולמנוע הרבה מאוד סבל, לפחות כמה שזה בידיים שלנו. תודה על הצפייה ולהתראות בינתיים. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלי, אייל כהן ריפוי טבעי. אשמח אם נשמור על קשר. תודה ולהתראות.